שלך, את גם, את לא רק מתאבקת, או איך זה נקרא, מתאגרפת, סליחה? כן, אני מאמנת, כן. גם את מאמנת, ויש לך את העסק הזה, שנקרא פיינר בוקסינג. כן. נכון, ויש לי מועדון... ערב אגרוף מיוחד. כן, יש לי מועדון לאומניות לחימה, אנחנו עושים קראטה, אגרוף, אגרוף תאילנדי והגנה עצמית, והרבה כושר והרבה כוח, ואנחנו משלבים הרבה אנשים מכל הגילאים, מגיל 4.5 ועד 60 פלוס, אולי הכי מבוגר במועדון, והמון אימוני כוח, לבנות שבדיוק על מה שדיברה, זה מאוד, מאוד מתחבר. וכן, ביום חמישי יש לנו אירוע מאוד מאוד גדול, ערב קרבות מספר 14, שאני מצליחה לארגן פה בארץ, כנגד כל הסיכויים. למה כנגד כל הסיכויים? למה זה קשה כל כך? תרבות, בעיקר ספורט, בארץ מאוד קשה להרים. ברגע שאת רוצה לעשות משהו, את צריכה לעשות את זה בשתי ידיים, ואני עקשנית, כמו שלקח לי כמה שנים ולא ויתרתי להשיג את תואר אליפות העולם, אז החלטתי שאני עושה אירועי קרבות, וזה התחיל מאולם ספורט קטן ברק החניכים שלי, וגדל וגדל, והאירוע הזה הוא באמת אחד המיוחדים, כי פעם ראשונה שעיריית תל אביב משתתפת בפרסום ועוזרת לדחוף, ובעיקר מה שזה מעיד זה על שינוי תדמית האגרוף. סוף סוף אגרוף ואלימות לא הולך ביחד, אלא אגרוף ופן, וזה אירוע מענה. גם לילדים? בטח, מגיעים הילדים של הגן כבר ישנים עם הפוסטר ומחוזים להגיע. איך מצליחים לשנות את התדמית? אני אקח את הילדים לראות מישהו מכניס מכות למישהו עד שהוא נופל. הילדים אצלי מגיל 5-6 הם הראשונים שמגיעים ועומדים הכי קרוב לזירה ומסתכלים על זה ככה. מה הם מרוויחים מזה? אבל זה לא... אחר כך הם יכולים לחכות את זה בבית. בוודאי, קודם כל הם מתאמנים. הם לומדים מה זה משמעות של מכה, ויש להם אחריות. ההפך, ילדים שמתאמנים זה ילדים שלא מרימים ידיים. הם יודעים מה המשמעות של מכה. הם הרבה יותר בשליטה והרבה יותר באחריות. יש להם גם מקום לפרוק את האנרגיה הזאת. מעבר לזה, זה נותן להם השראה ומוטיבציה לאן הם יכולים להגיע, לאן הם יכולים לשאוף. אני מעלה ילדים מגיל 9 לזירה. תאר לך, ילד שעולה בגיל 9 לזירה, הוא יורד אחר כך, מה זה? אף. זה מרים להם את הביטחון, ואין להם שום סיבה להרים ידיים. איך את מסבירה את היותך אלופת עולם? כולך למשקלים קלים, אני מניח? כן. 5 פעמים? כאילו, תראי, ירדן, אם אני יכול לרגע לקחת... יכול לנסות להרים, כן. לא, להרים זה כבד, אבל אם אנחנו לוקחים את החגורה הזו מהפריים, ונגיד לבני כהן, תתמקד הבמאי שלנו על הגר, ואז נגיד, ירדן, קבלי את המורה לאנגלית שפיתחה שיטה חדשה... גם באתי עם שרבולים בכוונה. כן, פיתחה שיטה חדשה ללימוד אנגלית. זה גם יעבור, את מבינה? אין לך את הלוק של ה... תראה, אני לא יודעת מה זה הלוק. אני חושבת שרק בארץ אנחנו מחפשים פה איזשהו לוק של מישהי מסוימת באירופה, וארצות הברית זה דווקא ההפך, במיוחד באירופה. יש תהליך שאתה עובר לקראת קרב, זה תהליך שהייתי עושה אותו עם פסיכולוג וגם עם עצמי. אתה לאט לאט בונה את עצמך להיות כמו מכונה, גם פיזית וגם מנטלית, שאתה ברגע שאתה עושה את הסוויץ', אז זה כמו נקרא יורד מסך, אז המבט משתנה, הלוק משתנה, השפה משתנה. כן. אני נראית קצת אחרת בתוך הזירה. ברור. אבל אני יודעת לעשות את המעברים. אם תלחץ מספיק על נקודות רגישות, תראה רעל בעיניים. חס וחלילה, אני לא רוצה ללחוץ, לא כלום. באופן כללי זה ענף שהיחס גברים-נשים, תגידי לי באחוזים כמה זה גברים לעומת נשים. יש הרבה יותר גברים, עדיין. נכון. בכלל אני חושבת שבספורט שהוא חזק יותר, כלומר הוא מעיד על כוח, המשקולות הזה, אז יש נטייה לנשים כאילו לנסות, לא, אני לא רוצה להרים, אני לא רוצה שרירים, אני לא רוצה להתחזק. ואני חושבת שעם השנים זה משתנה, זה עבודה, לשנות את התדמית על זה, ובמועדון שלי כיף לי מאוד שיש לי קבוצה של נשים ונערות, למשל אתמול היה לי בשיעור אמא ובת שמתאמנות ביחד, אני חושבת שזה מהמם, והן עושות את האגרוף, ולכל אחד מתאימים את הסטייל שלו. יש כאלה שרוצים את ההארדקור והולכים לאירוע קרבות, ויש כאלה שרוצים את זה בשביל הכושר והספורט, וזה ספורט מאוד כיף, כי את מתרכזת בתרגילים ובטכניקה, ויש תנועה של כל הגוף, ואת לא שמה לב, והשיעור עובר במקום לשבת ורק להרים משקולת. גם המשקולות שאנחנו עושים, זה מותאם לזה, פונקציונלי, כלומר, לפי התנועה שאנחנו זזים, שהכל יהיה תנועתי. הרי הגוף שלנו נועד לזוז, אנחנו צריכים לזוז כמה שיותר, ולזוז נכון. אז גם להתאים את כל אימוני הכושר והכוח
לפי זה, ואת הופכת את השיעור להרבה יותר כיף. הוא טוב גם להגנה עצמית? בוודאי, בוודאי. אני חושבת שבכלל הכותרת של הגנה עצמית היא לא ללמוד רק איך משתחררים מחניקה, או את הולכת בלילה ומישהו תופס אותך. הגנה עצמית זה איך את עומדת, איך את מציגה את עצמך, איך את הולכת. עוד מידע והנאה מהתחום, 27 בנובמבר, נמל יפו, הגר חמישי, יהיה כיף. תודה רבה לך שבאת אלינו. תכף תוכלי להתכבד לך בקרקרי חטיף חלבון.